Hey kids, that's the Thunderbirds. Huh. Yeah, yeah, yeah. Thunderbirds, the new version. That's a new animation series, and that's their spaceship plane, whatever. Thunderbird 2. And see, press. תלחץ על זה. תלחץ על הכפתור. זה? כן. This is Thunderbird 2, mission complete. I'm on my way home. ועוד פעם תלחץ. Thunderbird 2 is go. ועוד אחד. FAB, Scott. עוד פעם. And you can see here the little submarine. Solid. That comes out. The Duke that comes out of... It's something. This is Thunderbird 2, mission complete. I'm on my way home. With the landing legs, fold up wings. Wow. מה שזה אומר, כשהחללית נוחתת, הכנפיים נכנסות פנימה. איך? ויש רגליים שיוצאות החוצה. מה, זה באמת יכול להיכנס? כנראה שכן. Now we're gonna... Let's see what's... רגע, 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 behind it. רגע, וואו, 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 וואו. Okay, let's see. That's Thunderbird 2, TB2. The pilot is Virgil Tracy. And function. Auxiliary equipment transport. Top speed. Wow. Max altitude. Payload. This is Thunderbird 2. Equipment. Something. I'm on my way home. Push to release legs. Where is it? Look, what does it say? Okay, but I want to... He's showing you here, Bnaya. לפני שאתה סתם פותח, הוא מראה לך פה מה קורה כשלוחץ על כל דבר ודבר. ולמה זה נפתח? אז אני מסביר לך. למה זה נפתח כבר על הבא? Push to drop down pod. אבל למה זה נפתח? אני מסביר לך, כי כשהוא יורד למטה, כשהחללית הזאת, למעשה, יש לה את הצוללת בפנים. אז אפשר להפיל את הלוחצים, לוחצים פה, מאחורה. אתה תראה את זה פה, למשל, פה לפי דעתי. אז המקום הזה נופל למטה, זה נופל למטה. ואז נפתחות גם הרגליים. אתה רואה? לוחצים פה בצד, נפתחות הרגליים. לא, מכאן נפתחות. נכון. לוחצים בשני אלה, נפתחות הרגליים. לוחצים כאן, זה משמיע את הרעשים. Fold up wings. והכנפיים מתקפלות גם כן, כשהרגליים נפתחות. הכנפיים האלה מתקפלות למעלה. זה הופך לסירה. זה מטוס חללית שהופכת לסירה. וואו. וואו, וישעת מאוד מהר גם כן. אתה רואה? עכשיו, תראה את הצוללת הקטנה הזאת. הנה. Load and launch from TV2 pod. לוחצים על הכפתור וזה אף החוצה. Both vehicles compatible with Tracy Island. עכשיו אתה רואה? יש לזה Tracy Island, זה הבסיס שלהם. זה הבסיס שלהם. סבלנות בניה. ואלה החלליות. ראינו אותם בחנות, נכון? אלה כל הצעצועים שיש. רק את זה ראינו. נכון, יש גם את השני אבל. אתה רואה. כן, עכשיו, איפה קיינו את זה? אצל אסתר. נכון, בחנות של אסתר, בזר מוריה, בירושלים. We bought it on, in a store that we love the most. It's called Moriah's Bazaar, something like that, but that's one of the best toy stores in Israel. In Jerusalem, it's one of two. תפתח, אתה יכול לפתח. בוא נפתח את זה פה. אני לא אגיד לך כלום, זה בטוח.
מיה, בוא נביא את הפרקים. לא ככה תולשים. בסבלנות בניה. בסדר? איפה הצוללת הצהובה? הנה, עכשיו אתה יכול להוציא את זה? איך הצהוב מתחבר? קודם כל תוציא את הכל. קודם כל תוציא את הכל. בניה? אני לא יודע איפה ברגע. רגע, רגע, היא רוצה להרגיש, בניה. מותר לה להרגיש. מותר לה להרגיש. מרגישה? זה נעים? נחמד? מה זה? תראי לי. עכשיו גם אני... תפתח את זה בינתיים. תפתח את זה. תודה. מה זה? ממש נחמד הצוללת הקטנה הזאת. זה גדול. פאפ, תסתכל מה יש פה. צריך לחשוב איך אתה משחרר את זה. הנה. אז אוכל עם זה, תחשוב איך אתה... איפה הצהוב הזה? הנה. אבל כרגע תסיים את המשימה שלך. עכשיו אני לא יכול להביא את הדובים עם הגלה. למה לא? כי יש פה מה... אני לא יכולה. למה את לא יכולה? את יכולה, הנה, תעברי, בבקשה. אני מראה את זה. ותקי את האף שלך קודם כל, יש לך טישו? יש פה טישו. תקי, לרד הכרית. לרד הכרית יש טישו. תקלי בין הספות. יש טישו, תודה רבה. בבקשה. תנסה לחשוב, אני רוצה שתהיה, אתה כבר גדול. קודם כל, תסתכל. תסתכל פה. תסתכל פה. אוי לא, האמת היא זה מקשה. הנה, בבקשה. תזיז את זה הצילה, בבקשה. לא, לא, ככה. לא ככה, אני רוצה לראות את זה מסודר. אני רוצה שתקום ותרים את זה. איך עושים את זה? אני לוקח לך את זה. לא, לא, לא. תקום, תסדר את זה מקום. איך שמים את זה? אני אראה לך אחר כך, אני לוקח לך את זה. אם אתה לא תקום, תעשה את זה. רק אם תגיד לי איך לסדר. קח את זה, זרוק את זה לפח. קח את זה, זרוק את זה לפח. קח את זה. תקשיב, את זה תשאיר פה, את זה אני רוצה שזרוק לפח. כי זה לפח, וזה אני רוצה לשמור. איילה, קחי את זה בבקשה לפח, זה שלך. זה שלך. קחי את זה לפח, וקחי את זה לפח גם כן. זה אתה לוקח לבד את הלפח. למה? אתה לוקח לבד. וטעו אתה לא לוקח. קדימה, זה הפוך גם כן. ואני רוצה לשמור את התמונה שיש מאחורה. אם אתה יכול, תביא לי מספריים בבקשה. כן? איפה הקרטון הזה שהיה פה? אמרתי לך לא לזרוק אותו לפח. זרקתי אותו. אז תביא אותו, תוציא אותו בבקשה. אני לא רוצה לזרוק. אני רוצה אותו. מה? אני רוצה. כן, לא, השני. Small wheels here. Why? כן, לא את הפלסטיק. פלסטיק אפשר לזרוק לפח. את מה?
את הפלסטיק לזרוק לפח, את הקרטון הזה הוא למעלה, זה בסדר. זה מה שאני רוצה להשאיר, תודה. אז לא ראיתי אותו, לא ראיתי אותו פשוט, סליחה. אל תגעי. כן, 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 לא יכולת להגיע לטלפון, התקשרתי לך עכשיו בלי. מה זו הבחינה? לכי, תאכלי. טוב. מה? טוב. תשימה שיש לך מה לעשות פה. לא יודע. לא. היא כאילו, התהפוכות המשפחתיות האלה לא עושות לי טוב גם כן. מה לעשות? מה עשית כל מיני שטויות שלכם? מה? לא. תשתיו, הנה זה. להכין לעוגה, יש לך זמן לזה, תכין לה. אין לך זמן לזה, אל תכין לה. כאילו, תכין לה משהו קטן פשוט מאוד. לא, אז רוצה להכין להכין עוגות גבינה ובלגן? אחת הבגלה. תינוקי. טוב, יאללה. אין בעיה. יאללה, ביי. אבא, ככה עושים? לא ככה, סתכל. סתכל, סתכל, אני אראה לך. אפילו? לא, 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 סבלנות. לא, לא בכוח. לא בכוח. אתה שובר את זה. אתה שובר את זה. סתכל. הגלגלים, אלה הגלגלים, הם נמצאים תמיד למטה. עכשיו, חכה, תעזוב, תוריד את הידיים, תוריד את הידיים. ואיך שמים את הצהוב? פותחים אותו. עכשיו אנחנו נבדוק איך פותחים את הדבר הזה. אני יודע. אתה מוכן? אלה, את רוצה להישאר פה? את רוצה ללכת? את רוצה לעמוד? את רוצה לעשות משהו? בטוח שלא פותחים את זה ככה. ככה. רק ככה יש לפתוח? כן. חכה, שחרר את היד. אין פה איזה לחצן או משהו? לא, אין. אתה יודע לשחרר? למה את לא יכולה לעבור? תעברי מאחורה, מה את רוצה? אז ככה, לא. אני מראה לך פעם אחת, אתה צריך להגיד בזה כמה שאתה רוצה, אתה עושה פרצוף מוזר. אתה נכון. מי? למה אתה אומר לי את זה? למה אמרת את זה, בניה? תסתכל עליי. למה אמרת את זה? סליחה, אבל אתה לא מוכל. אני לא יודע איך לדבר. אתה יפה. אל תגיד לי שאתה יפה, פשוט אל תדבר לא יפה לאנשים אחרים. אבל אתה הכי יפה בחיים. תסתכל. זה לא עוזר. תסתכל. לוחצים כאן. הבנת? עכשיו. אם רוצים לשחרר את זה, כן. אם רוצים לשחרר את זה, לוחצים כאן. הופ, זה נופל החוצה. עכשיו, רגע. אם רוצים שהרגליים ייפלו, תסתכל, לוחצים כאן. הופ, נפלו הרגליים. רגע, תסתכל, אם רוצים, תסתכל. הופ. ועכשיו הם נשארו ככה, רגע. זה כל הרעיון של זה. אבל איך נכון? רגע, עכשיו, מקפלים את הרגליים, תמתין. מקפלים את הרגליים. איך מכניסים את זה? זה מכניסים לתוך הקופסה? כן. אבל בדיוק. תכניס ככה. או שזה נראה ככה? ככה. יופי. עכשיו תניח את זה לרצפה. ככה. תניח, ככה. צ'יפ. רגע. פותחים. המטוס ממריא. ואז הוא צועק. רגע.
אמרתי שזה. הנה, כשהוא עושה את הרעש הזה, של ה... זה. לא, רגע. יורדים? זה. יורדים? כשהוא עושה את זה, הוא מפיל את זה. רגע, תסתכל. אני יודע. תסתכל, הוא מפיל את הרגליים קודם כל. ואז, מקפל את הרגליים, את הכנפיים, ואז לוחץ על זה. היאללה. פוף. הבנת? אז עכשיו לקפל את הרגליים. This is Thunderbird 2, mission complete. I'm on my way home.